אך קבוע, יש פה חפצים של מאה ה-19, חנוכיות, מגדלי בסמים, דברים מאוד מאוד יפים, אבל אולי כבר ראיתי את זה. בעצם יש ארבע מדרגות שמפריד בין אגף היודאיקה לשאר המוזיאון. ותמיד הרגשתי שאנחנו, אני והמגדלים שלי והחנוכיות, אנחנו כאילו האח החורג, אף אחד לא יורד, או שהוא היה כבר שם, המבקר, או שזה לא רלוונטי, או שזה לא מעניין, או שזה חשוך, אבל אגף היודאיקה לא נכנסו בו. אז לפני כמה שנים באמת ישבתי עם גליה וחשבנו איך אפשר להרים את האגף כאילו שזה יהיה בתוך שאר העולמות, כמו שכולם יכנסו. ולאט לאט גיבשנו תוכנית עם הרבה תערוכות עכשוויות של אחד, של שלוש, ואני חושבת אנשים גם התחילו שיהיה דו-שיח בין החפץ. השארנו את החפץ, המגדל בסמים עמד שם, והעבודה העכשווית עמד שם, ועכשיו יש איזשהו דיסקורס בין שני החפצים. וכשהייתי בתערוכה וביודאיקה, תמיד היה עוד דבר שקורה, שלא היה מספיק מקום בשאר המוזיאון לאיזושהי תערוכה, אז תמיד היו שמים בפרוזדור של היודאיקה עוד כמה עבודות. פעם חשבתי, האם אפשר לצאת מהיודאיקה לשאר 14 העולמות של האומנות הישראלית? וכך נולד באמת התערוכה הזו. גליה בעצם הציבה לי אתגר. מה בוער בך? מה הדבר שאת חושבת שרלוונטי היום? זה היה ב-2008-2007. ואני, בתור חברה דתייה, פמיניסטית, חברת קולך, חשבתי לעצמי שזה הדבר שבוער בי, זה האמנות פמיניסטית יהודית. עכשיו, אין דבר כזה אמנות פמיניסטית יהודית, אז זה נחמד שזה בוער, אבל איך תבני את הארוכה? ובאמת, אם פותחים בגוגל ואומנות פמיניסטית יהודית או רוצים משהו, תעלו על השם של דוד שפרבר, בכל מקום. בכל מקום תעלו על השם, וגם אני אביא על השם. וחיפשתי את הבן אדם היחיד שבאמת כותב על הנושא הזה, שמבין את הנושא, ויצאנו לדרך. היה לנו שיתוף טוב, כימיה טובה, של כמה שנים טובים. וביחד יצאנו לדרך. לא עם הרבה ידע, לא עם זה שידענו את כולם, לא הכרנו את כולם, אבל יצאנו לדרך. ובאמת ביקרנו בהרבה הרבה אומניות טובות. זה לא כולם פה, ואני תמיד אומרת את זה, כואב לי מי שלא מוצג פה, בכל מיני סיבות. יש 20 אומניות טובות שמוצגות פה, ואני ממש גאה בכם, ואתם אולי יושבים גם. כל אחד אמיתה עם האמירה שלה. וזה לא פשוט ולא קל, וכל אחד בא מהרקע שלו, ואני יודעת את זה, ואני מעריכה את זה. כשהתחלנו לחפש את הנשים, גם בארץ, גם בארצות הברית, יש שלושה מארצות הברית, אחד מלונדון ואחד מפריז, חיפשנו גם את הנושאים. היה לנו הרבה שאלות, הם גברים, מותר לגברים להיות יותר ארוחה של אמנות פמיניסטית, די ביטלתי את זה. מי האנשים? אני באיזשהו שלב, אני חושבת גם בדחיפה של גליה, האם יש קול לנשים הדתיות? עכשיו המילה דתי זה מאוד בעייתי, אם זה דתי, מה זה דתי, איזה סוג דתי, עם כל הבעייתיות וההגדרה של המילה הזאת, גליה כל הזמן דחפה אותי ללכת מבפנים. תמצאי נשים שמחוברות למסורת, להלכה, לדת ותחיתה. והיו לי כל מיני אומניות, סקולר ג'וז מאחורה שמדברות, לא, תמיד יורידו אותי. ואני חושבת שביחד באמת ניסינו לחפש את הנשים שצבא מבפנים, ממשהו שחווית. העבודה, התערוכה, הנושאים, ניסינו לחפש את הנושא שאיפה שההלכה פוגשת המציאות. בכל החיים, בכל סוגי, בכל תחומי החיים, ואני חושבת שדי נגענו, וגם בנושאים חשובים שהיום עומדים על הפרק, אם זה נושא של עגונה, או הכרה הלכתית, או צניעות.
אנשים, כל הנושאים עכשיו, זה היה ב-48, חשבתי, אולי זה כבר פסי, תאמין את זה? אולי זה פסי נשים, הנושא הזה, אבל לא יודעת, העולם עשה לי את ה-PR, וכנראה זה לא כל כך פסי. אז זה ההתפתחות של התערוכה, ואני באמת מזמינה את כולם, דוד, שהוא מאוד היה עקשן שיהיה טקסטים, אני אוהבת קיר לבן והוא רצה טקסטים, ואחר כך שקראתי את הטקסטים, זה באמת נותן עוד פעם להבנה של התערוכה. באמת, אם אפשר לעבור לאט לאט, רואים הרבה אנשים, לראות את התערוכה, והכל אפשר להבין בהרבה רבדים, יש את האסתטי, ויש את ההבנה, ויש מישהו שהכל, את החוויה של האישה, אז אני באמת מאחלת לכולכם את החוויה הזו בתערוכה. יש לי הרבה תודות, וזה אני כותבת כי זה אני לא רוצה לשכוח. היו הרבה אנשים קשורים ל... אז קודם כל ברור שהאומניות אומנים מודל. תודה לכם. תודה לצוות המשכן, שבאמת, מההתחלה זה מתחיל עם גליה, שגם לא ידע מה שאנחנו עושים. שזה די מדהים, לעבוד במקום שהבוס שלה לא יודע שום דבר מה שהיא עושה. ומאוד מאוד קשה למצוא את גליה, היא מאוד מאוד עסוקה, ורציתי שהיא תראה את העבודות באיזשהו שלב, אני חושבת שזה היה לפני שנה, שנתיים. היא הזמינה אותי לדבר לפני הכיתה של הבוערנים, ואז אמרתי, הזדמנות, אני אראה לך את האומניות לפני 30 אנשים אחרים, ואז תראי את העבודה. ובאמת, תודה לכל התמיכה, אני לא יודעת איפה אנחנו. אני מתחילה לכולם, קשר עבודה. ולכל הצוות המשכן, למור שילדה בדרך, לאיילה כפול 2, לרחל כפול 4, יש לנו 4 רחלים. חינוך, משרד, ספרייה, וכל הרצפה, יש רחל עם הרצפה, יש הרבה רצפה לרקוד. לטוני שהתעסקה עם כל ההובלות, לאופרי ומיכל עם הספרייה. והספר, זה פעם ראשונה שאני באמת עובדת על ספר, ומיכאל, נכון באיזשהו מקום, כל הסבלנות שהיה לך, זה בשבילי. ודפנה, שכל העריכה של העבודה זה באמת שניכם צלש. וכל המתרגמים שתרגמו הכל באנגלית, בעברית, אנגלית שלי, עברית של... whatever, הרבה שפות. וטניה, פה ככה אני מאמינה באלוהים, כי כשהייתי לפני שבועיים ואמרתי לעצמי, אין איך אני אעבור את השבועיים האלו, it's like the old joke with the boat, הוא שולח לך משהו, אז אלוהים שלח לי את טניה, שהייתה אסיסטנטית בסל לעבודה של הלם, ובאמת, תודה טניה. ולדובן, דובן שהיה אחרי על כל הדברים הטכניים, לאבד, לאחמד, ואיסם שנפל מהסולם כשהוא צבא, אז אני מאחלת לו רפואה שלמה. ולכל הפירוטכניקה והווידאו וכל הדברים האלו, לגיל, למיכאל, לתום, לצפייה, לפארוק שצבא את הכל וגם את הקיר השחור והכל. ולחברים שלי, מי שתמך בי ואני לא הייתי אישה קלה, ולמשפחה שלי, סטיב, והילדים, וההורים שלי גם פה, תודה רבה, תודה לכולכם. טוב, עכשיו יש לי הזדמנות להזמין את הלן אילן. I got that right. I did it right. Yes. הלן אילן. כשאני חושבת על מטרניטה, אישה חשובה, אישה אצילה, אני חושבת על מה. אז זה היה מתאים, השם של התערוכה. אני, אליין אומנית אמריקאית, ידועה כאקו-פמיניסט, בשנות ה-70 היא התעסקה עם הגוף של האישה, בשנות ה-80 היא החליטה שהיא רוצה להציל את העולם מהאיום הגרעיני המתרחב, יוצא משליטה. היא נסעה ב-Earth Ambulance שלה להציל את האדמה. היא אספה אדמה מבסיסים צבאיים והביאה את הכל לאום. ב-1985 היא הושיטה סכין של גרעינים בנהרים של הירושימה ונגסקי
וכשהגיעה גם לערים, היא ביקשה מהניצורים לכתוב את, את החלומות שלהם, על הציפיות. והיא כתבה את, את החלומות שלה. והיא אמרה, אולי אתם תשמעו על החלומות שלי, ואני אשן על החלומות שלכם, ואולי נחלום ביחד. היה אז הזדמנות להגיד סליחה, שהם אמרו, ואנחנו אמרנו, אמריקאים, והם. היא אישה מעניינת ומדהימה. אחרי שהיא גמרה להציל את העולם מהגברים, הם שרסו אותה, בשנות ה-90 היא פנתה לאלוהים, והיא הייתה חייבת גם להציל את אלוהים מעולם הפטריארכי, מהגברים, שוב מהגברים. עכשיו היא נותנת לעצמה 10 שנים, דקד, לכל הצלה, אבל לאלוהים זה לא היה מספיק. היא הייתה צריכה 22 שנה. אז מדריגה שלי, עלי אילן, אני מזמינה אותה. Okay.